הסוגיה שלנו, של פתוק בדיני אדם וחייב בדיני שמיים, אנחנו מגיעים דרך לינק, דרך קישור, כן? דרך העיסוק בסוגיית אש. אז כשאנחנו רצים אל הדפים המאוחרים שעוסקים באש, אז במשנה בדף נ"ט אנחנו קוראים על השולח את הבערה ביד חירש, שוטה וקטן, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. דרך זה, המקרה הזה הוא אחד מן המקרים שמוזכרים בגמרא כמה דפים לפני כן, כשעולה העיסוק במושג הזה שנקרא פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. לכאורה, המקרה הזה, נאמר עליו מיד מילה אחת, למה הוא פטור? כי יש פה סוג של גרמה, זאת אומרת, הוא שולח את הבערה ביד חירש, שוטה וקטן, זה לא מוח מצויה, חירש, שוטה וקטן, מצד אחד אין להם חיוב מצד עצמם, כי הם לא בני דעת, אבל מצד שני זה לא ממש דין אש קלאסי של רוח מצויה שמוליכה את הבערה, ולכן יש פה איזה סטטוס ביניים, שמצד אחד הוא פטור בדיני אדם, אבל הוא כן חייב בדיני שמיים. הגמרא בדף נ"ה מביאה בעצם תוספתא, שבהמשך גם נעמוד על ההבדל בינה לבין התוספתא, הבדל לשון מסוים שהוא משמעותי, אבל מביאה התוספתא בשם רבי יהושע, אמר רבי יהושע, תניא אמר רבי יהושע בדף נ"ה עמוד ב', ארבעה דברים העושה אותן פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים ואלוהן, הפורץ גדר לפני בהמת חברו והכופף קמתו של חברו לפני הדלקה, והסוחר עדי שקר להעיד ויודע עדות לחברו ואינו מעיד לו. הגמרא מבארת כל אחד מהמקרים. לגבי הפורץ גדר, נאמר בשני משפטים כדי לוודא שאנחנו מיושרי קו. אז לגבי הפורץ גדר, הגמרא מדייקת שמדובר דווקא בכותל רעוע, זאת אומרת שהוא הפיל כותל רעוע. יש מחלוקת בראשונים על מה הוא חייב בדיני שמיים במקרה הזה, כן? מכיוון שזה כותל רעוע, אם זה היה כותל בריא, אז הוא חייב, למה שלא יחייב על הכל חיוב מלא? אבל כיוון שזה כותל רעוע שמילה עומד ליפול, אז יש פה עוד פעם איזה סטטוס ביניים. הראשונים חלוקים ביניהם על שלושת האפשרויות על מה הוא מתחייב פה, מה ואמינה כאילו על מה. דעה אחת אומרת על הכותל עצמו שהוא הפיל, דעה שנייה אומרת על הבהמה שברחה ונעלמה, דעה שלישית אומרת על הנזק שהיא גרמה. אם היינו עוסקים בסוגיה הזאת בפני עצמה, היא סוגיה מעניינת, עם כל אחת מהדעות אפשר ללמוד על מחשבה יותר קדומה, אבל זה המקרה הראשון. המקרה השני זה כופף קמתו, כן, את התבואה של חברו, וכתוצאה מזה שהוא כופף אותה, כן, גמרא אומרת יש שתי אפשרויות, או שהוא גרם לה להישרף ברוח שאינה מצויה, כן, אם זה רוח מצויה, אז הוא יהיה חייב לגמרי בדיני אדם, אבל זה רוח שאינה מצויה, כיפוף של הגרם לה להישרף, זו אפשרות אחת, ואפשרות שנייה יותר מקורית, זה שכתוצאה מזה שהוא כופף אותה, הוא הפך אותה לתמונה, ואז כשמישהו הבעיר את האש, והאש הזאת התפשטה ושרפה גם את זה, כיוון שיש דין פטור של תמון, אז בעצם הוא גרם לחברו שהמזיק לא יוכל לשלם לו, יהיה פטור מלשלם לו, בגלל שהפך את תבואתו למעמד של תמונה, ולכן במקרה הזה הוא פטור בדיני אדם, אבל חייב בדיני שמיים. המקרה השלישי הוא הסוחר עדי שקר להעיד לטובת חברו, והוא לא נהנה מכך. והמקרה הרביעי הוא היודע עדות לחברו ואינו מעיד. כן? כנראה מדובר ביד אחד, למרות שהראשונים מתלבטים, שנמנע מלהעיד. בגדול, צריך לומר שהמשותף לארבעת המקרים הללו, שזה סוג של גרמה, סוג של נזק עקיף, שהוא לא נזק ישיר. וכיוון שזה לא נזק ישיר, הוא לא גרם באופן ישיר אל הנזק, אז מצד אחד הוא פטור בדיני אדם, ובכל זאת אומרת הגמרא, כיוון שיש לו כן אחריות כלשהי, הוא חייב בדיני שמיים. הגמרא מציינת, שרבי יהושע מציין את ארבעה המקרים האלה דווקא, למרות שיש עוד הרבה מקרים אחרים, של פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים, דווקא מפני שארבעת המקרים האלה הייתה אבא אמינה, שיפטר לגמרי, גם בדיני שמיים. ולכן צריך לציין שגם המקרים האלה, למרות שהיינו חושבים שאולי הוא יהיה פטור בדיני שמיים, הוא כן מתחייב בדיני שמיים. בדיני אדם בוודאי הוא פטור, אבל בדיני שמיים הוא כן חייב, ולכן רבי יהושע מציין את ארבעה מקרים, אבל הגמרא מביאה עוד סדרה של מקרים, נאמר אותה באופן כולל, העושה מלאכה במי חטאת ובפרת חטאת, שממילה פוסל אותה מלהיות ראויים לעבודתם, נותן סם מוות בפני בהמת חברו, השולח את הבערה, זה המקרה שלנו, כן, שממנו יצאנו לדרך, כן, ביד חירש, שוטה וקטן, הגמרא מביאה את המקרה הזה, אחר כך מונה אותו במשנה, המביט את חברו, כלומר,
הפחיד את חברו, הבהיל את חברו וגרם לו נזק כתוצאה מהדבר הזה, שהוא לא נגע בו בעצם, זה לא נזק ישיר, כן? נשברה כדו ברשות הרבים ולא סילקה, נפלה גמלו ולא העמידה, ובאמת המשותף עוד פעם לכל המקרים האלה שזה סוג של נזק לא ישיר, ואכן ככה רשי אומר, רשי אומר על המקרים האלה של רבי יהושע, אומר פטור בדיני אדם, הוא אומר כסבר גרמה בנזיקין פטור, כסבר גרמה בנזיקין פטור. צריך להעיר הערה קטנה, אני אעיר אותה עכשיו בלי להיכנס לעומק, מן הסתם אנחנו נעסוק בה בהרחבה בזמן קיץ, פרק החובל, אבל בדיני אדם המזיק, אבל בשאלת הגרמה שיש פה, אני צריך לומר שבעצם אנחנו יודעים מהגמרא בדף סמך שגרמה בנזיקין פטור, ככה אומרת הגמרא בדף סמך, זאת אומרת שאדם הזיק נזק דרך גרמה, אז הוא פטור, אבל יש מקומות שבהם נחלקו לנזק בגרימה שהיא יותר ישירה, מה שמכונה בהגה הלמדני דינה דגרמי, ויש כאלה שאומרים דינה דגרמי, יש כאלה שאומרים דינה דגרמי, כל אחד יבחר, אבל בכל מקרה מדובר פה על נזק שהוא יותר ישיר, ובהלכה על המקרה הזה כן חייבים. צריך לומר שרשי יש לו שיטה ייחודית בדבר הזה, והוא טוען שגרמה וגרמי זה אותו דבר, וממילא המחלוקת היא לרבה שניהם, כלומר זה לא קונצנזוס שגרמה בנזקין פטור, וכמו שיש מחלוקת לגבי גרמי, יש מחלוקת גם לגבי גרמה, ולכן הוא מדגיש שבמקרה הזה של הסוגיה שלנו של רבי יהושע, כסבר גרמה בנזקין פטור, כי עובדה שבכל המקרים האלה פטור. אבל מצד שני, רש"י כן אומר שחייב בנזקי שמיים, כלומר, כנראה עולה מכאן שגרמה בנזקין מצד אחד פטור בדיני אדם, אי אפשר לחייב אותו על הנזק הזה, אבל מצד שני הוא חייב בדיני שמיים. זה שהוא חייב בדיני שמיים על גרמה בנזיקין, עולה גם מהגמרא בבבא בתרא. שהגמרא בבבא בתרא אומרת, לא הבאתי את זה בפניכם, אבל זה רק משפט אחד, אמר רבי טובי בר מתנא, זאת אומרת גרמה בנזיקין אסור. לא פטור, אלא אסור. זאת אומרת, יכול להיות שיש פה מקרה של, כן, זאת אומרת, משתי הגמרות האלה, של גרמה בנזיקין, שמצד אחד אסור לעשות את זה, מצד שני הוא פטור, אבל ממילא אומר רש"י, פטור בדיני אדם, אבל חייב בדיני שמיים, זה אסור לעשות את הדבר הזה. ולכן הוא פטור בדיני אדם, אבל הוא כן יהיה חייב בדיני שמיים. ולכן ככה רש"י אומר, גרמה בנזיקין שם בגמרא בבבא בתרא, אני מקריא, ואפילו למאן דאמר, דלא דאין דינא דגרמי, הוא פטור מלשלם, אסור לגרום. כשבא להעמיד גרמה לזיק חברו מעכב, בסדר, זה שם קשור לסוגיה הספציפית, אסור לגרום. ולכן יש פה מקרה שמצד אחד הוא פטור, מצד שני הוא כן מחויב בדיני שמיים. זה המבוא. לפני שאנחנו נכנסים לעובי הקורה של ההבנה, אנחנו צריכים לשאול את שאלות היסוד על הדין הזה, על הסטטוס הזה של פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. אני רוצה לנסח כמה אפשרויות, גם ברמה המחשבתית וגם ברמה המעשית. ברמה המחשבתית, מה המשמעות של להגיד שאתה פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים? מה ההבדל בין דיני אדם לדיני שמיים? מה זה הפיצול הזה שמצד אחד בדיני אדם אתה יכול להגיד הוא פטור, אבל מצד שני בדיני שמיים הוא חייב? אני רוצה להציע שלוש אפשרויות שילוו אותנו לאורך כל הסוגיות והראשונים, שננסה לכנס אותם לתוך שלושת האפשרויות האלה. האפשרות הראשונה להגיד מה זה פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים, זה להגיד שדיני שמיים מציבים סטנדרט מוסרי גבוה יותר, תובעני יותר, שהוא לא הסטנדרט הרגיל המקובל, אבל בדיני שמיים תדע לך שיש סטנדרט כזה, כלומר שחייב בדיני שמיים זה בתוך המרחב שאפשר לקרוא לו במושגים אחרים שאנחנו מכירים, לפנים משורת הדין, מידת חסידות, מהדרין מן המהדרין. זאת אומרת, יש גם בתוך המרחב ההלכתי, כן? נקרא לזה סטנדרט כפול. זאת אומרת, יש סטנדרט אחד שהוא מצופה, שהוא המינימלי, הסטנדרטי שמצופה מכל בני האדם, זה דיני אדם, אבל יש רמה עוד יותר גבוהה. יש רמה עוד יותר גבוהה, שזה סטנדרט שהוא נטבע בדיני שמיים, כלומר שהוא נטבע כמציב סולם ערכים, או ערכים שהם יותר גבוהים מהערכים הרגילים שאיתם צריכים לחיות, כמו בלפנים משורת הדין. החיסרון היחידי, לא יודע אם היחידי, אבל בטיעון הזה, שהוא אומר כך, זה שפה זה לא אופציית בחירה.
זאת אומרת, לפני משורת הדין, מידת חסידות, זה עוד פסט חירה, אפשר לבוא להגיד לבן אדם, תשמע, זה מה שאתה חייב, אבל אם אתה רוצה להיות צדיק, אז תעשה בדיני שמיים כך וכך. אבל אם חייב בדיני שמיים, אז מה המשמעות שבתוך הדין עצמו יש את הפיצול הזה, ולהגיד, ברמה הזאת, בסטנדרט הזה אתה כך, ובסטנדרט הזה אתה חייב, בסטנדרט הזה אתה פטור, בסטנדרט הזה אתה חייב. אז שאדם יחליט אם הוא רוצה או לא, אבל בכל מקרה, האפשרות הזאת אומרת שדיני שמיים מציבים סולם ערכי גבוה יותר, או דרישה, תובענות מהאדם, אם זה בהקשר של נזיקים, עוד מעט נראה בהקשרים אחרים גם, זה לא רק בעולם הנזיקים, דורשת מהאדם יותר מהסטנדרט המקובל או מהסטנדרט הסביר הרגיל. זו אפשרות אחת, שנקרא לצורך העניין סטנדרט מוסרי גבוה יותר. האפשרות השנייה, קראתי לה כאילו ככותרת, כשר אבל מסריח. זאת אומרת, יש בתוך החיים שלנו מרחב של דברים שאנחנו יכולים לעשות אותם, ומבחינת הדין זה בסדר, אבל זה מסריח. זאת אומרת, כאילו, או דרך, או כן, זאת אומרת, שבעצם כאילו אדם מצליח בתוך מרחב הדין להתנהל באופן כזה שהוא לא מתחייב על הדבר, אבל בוודאי לא ראוי לעשות את זה. ואז במקרה הזה אפשר להגיד שהסטנדרט של שמיים לא מקבל את זה, כן? זה יהיה שייך אולי למרחב של הרמב"ן שהם מפרשת ועשית הישר והטוב, או תמים תהיה עם השם אלוקיך, כן? עכשיו, במובן מסוים זה דומה לאפשרות הראשונה, אבל אני רוצה להגיד שההבדל בין האפשרות הראשונה לשנייה, שבאפשרות הראשונה, מה שעשית הוא בסדר, הוא לגמרי בסדר, אבל יש סטנדרט יותר גבוה שאומר, אתה יכול להיות עוד יותר בסדר. לעומת זאת, באפשרות השנייה, אני אומר, מה שעשית הוא לא בסדר. הוא לא בסדר, אבל אתה ניצלת את הדין באופן כזה שאתה יכול לעשות את זה בלי לקבל עונש. כן? ואז פה דיני שמיים בעצם אומרים, אתה צריך לתקן גם את הדבר הזה. האפשרות השלישית שהיא... נכון, נכון. ואתה צודק שפה, מי שילך בדרך הזאת, ואנחנו נראה ראשונים כאלה, תהיה הבחנה דרמטית בין שוגג לבין מזיד. נכון. כן? כן? אז אני רוצה להגיד משהו אחר פה. באמת, זה לפי האופציה הראשונה של שני סטנדרטים. פה אני רוצה להגיד ש... יש פה משהו שהוא לא בסדר, בעיקר כשנראה מקרים, זה יותר יובן, אבל יש פה משהו שהוא לא בסדר, כן? אבל בסטנדרט ההלכתי, אתה יכול לצאת, להתחמק, לחמוק מן הדבר הזה, כן? אז מה? זה עניין של טרמינולוגיה. בוא, אני באמת מתלבט על האפשרות הזאת השנייה, איך לקרוא לה, אז מבחינתי אפשר להשאיר אותה בעיקר בצד. אני רוצה בעיקר להתייחס לאופציה השלישית שהיא בוודאי מובחנת. והאופציה השלישית באה ואומרת, תקשיב, מה שעשית הוא לא בסדר. הוא לא בסדר, אבל מסיבות כלשהן, בעיקר סיבות טכניות, אי אפשר לחייב אותך על הדבר הזה. אבל זה לא בסדר. דין שמיים בא ואומר, אני יודעת, הרי אנחנו יודעים שזה לא בסדר, גם אתה יודע שזה לא בסדר, גם בדין יודע שזה לא בסדר, כולם יודעים שזה לא בסדר, רק יש מניעה כלשהי לחייב אותך. בוא ניקח דוגמה מהעולם שלנו, על ראייה לא קבילה בבית המשפט. בסדר? ראייה קבילה, יש דבר כזה שהראייה נלקחה באופן לא חוקי, הראייה היא מוחלטת. יש סרט שמצלם ומראה שעשית את המעשה הזה, אבל היא נלקחה באופן בלתי חוקי הראייה הזאת, אז היא לא קבילה בבית המשפט. אז בית המשפט לא יכול לחייב אותך, אבל כולם יודעים שאתה חטאת, כולם יודעים שפשעת, אבל אי אפשר לחייב אותך. אז אי אפשר לחייב אותך בדיני אדם, אבל בדיני שמיים בעצם תובעים את הצדק, כן? תובעים את ה... בעצם יש פה איזו דרישה לתבוע את הצדק. כלומר, במילים אחרות, אם אני מתמקד בהבדל, ובזה בעיקר אני רוצה להתמקד, לעזוב את אופציה ב' שיכולה להיות נוטה לשם או להיות, להגיד מה הם שתי האפשרויות הכותביות בעיניי, באפשרות הראשונה, דיני שמיים זה סטנדרט גבוה יותר. זה סטנדרט גבוה יותר.
כלומר, באמת בסטנדרט של בני האדם, המעשה שלך הוא בסדר. אבל אפשר להיות מלאך. ואם אתה רוצה להיות מלאך, אז אתה צריך לעמוד בדיני שמיים. וכולנו רוצים להיות מלאכים. לפי האופציה השנייה, אני אומר, ברור שאתה לא בסדר. ובעצם התפקיד של דיני שמיים זה לחשוף את האמת, או להחזיר אל המגרש את האמת, כי זה לא אמת מה שקורה עכשיו בדיני אדם. זה שאתה פטור בדיני אדם זה לא אמיתי. זה לא אמיתי, אתה אמור לקבל עונש על הדבר הזה, זה ברור שאתה אמור לקבל עונש על הדבר הזה. אבל אי אפשר, מסיבה כלשהי לחייב אותך, עוד מעט נראה, מכלול של סיבות. אי אפשר לחייב אותך בדיני אדם, אבל דיני שמיים תובעים את האמת המוחלטת, תובעים את הצדק. באפשרות הראשונה, דיני שמיים לא תובעים את הצדק. הם אומרים לך, תעלה קומה. באפשרות השנייה, הם תובעים את הצדק. ברמה המעשית, אני רוצה לומר, אתה רוצה להעיר משהו על שתי האפשרויות האלה? כמבוא? לא, אז אני אומר, הקשר אבל מסריח, אני מעדיף לא להתייחס. אלה שתי האפשרויות הקוטביות. השנייה זה השלישית. כן, השנייה זה השלישית. כן, אז אם התורה אתה יכול לצאת דבר כזה, זה באמת קשה, וכן יש לפנים משורת הדין, דת חסידות, מסריח, כאילו זה, אבל להגיד אסור ואי אפשר זה, אפשר להגיד שיש גם דיני הדור, אם המעשה הוא מעשה איסור, אז שמים עליו, אין דבר כזה במשפט הזה. כן, כן. אז אני כבר אומר ככה בהמשך, לא יודע אם תגיע עד לשם, אבל בסוף רב אושר, כשהוא רוצה, רב אושר וייס, רוצה לעשות חלוקה, בין דין של פטור בדיני אדם וחייב בדיני השמיים בטוען וניתן, כלומר ששם באמת זה הולך למרחב של דיני הראיות, להבחנה בין נזיקין, הוא עושה את ההבחנה הזאת. הוא ממש אומר את ההבחנה הזאת, והוא מדייק, אבל יכול להיות שנראה, נגיד רב שמעון שקופ שם, שהוא לא עושה את ההבחנה הזאת, ונשאל את עצמנו האם אפשר להגיד את שתי האופציות האלה גם כשאנחנו עוסקים בנזיקין. ולא רק בטוען וניתן, בסדר? אז זה בעצם מה שנצטרך להראות. אני רוצה להגיד שהשאלות המופשטות האלה שאמרתי איך לתפוס את החיוב בדיני שמיים, הן שאלות שבסוף הן גם לובשות לבוש פרגמטי. אני אתן כמה דוגמאות. אחת, שאלה ראשונה, שבטח שאלתם את עצמכם, להגיד שחייב בדיני שמיים, מה הכוונה? האם הכוונה להגיד שהקדוש ברוך הוא ייפרע ממך כבר מתישהו? שכשתגיע לעולם הבא, אז תצטרך לעבור כמה שעות בגיהנום, לפני שתגיע לגן עדן. האם זה חייב בדיני שמיים? או שבדיני שמיים הכוונה שאתה צריך לשלם. אבל מקור החיוב הוא דיני שמיים. ואם אנחנו אומרים את זה, את אופציה ב', זאת אומרת שזה לא רק משהו מופשט להגיד, אתה חייב בדיני שמיים, תדע לך, נו, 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 השם יתברך לא אוהב את זה. בסדר? אין לך, לא יכולים חייב אותך, אבל תדע לך שיתברך יש לו חשבון איתך. אם לא אומרים את זה, אלא כן אומרים שדיני שמיים זה תביעה ממשית לשלם, אם אומרים את הדבר הזה, אז מה הסטטוס של התשלום הזה? האם זה החיוב המקורי? כלומר, החיוב הראשוני שהיה פה, שאי אפשר היה לחייב אותו בדיני שמיים, אבל הוא, בדיני אדם, אבל הוא חוזר למגרש ברגע שאתה מכניס פה את דיני שמיים, כן? או שאולי זה חיוב אחר. זאת אומרת, זה חיוב שהוא לא החיוב המקורי, זה חיוב עכשיו מדיני שמיים, שזה יכול להיות קשור לחילוק שעשינו לכתחילה. אם זה חשיפה של האמת, שפשוט אי אפשר היה להוציא אותה לפועל, אז כנראה שזה הדין המקורי, כן? חזרה לדין המקורי. אבל אם זה סטנדרט יותר גבוה, אז החיוב עכשיו הוא לא מהחיוב של הדין המקורי, אלא מחיוב אחר. אז זאת שאלה שעולה. וממילא, לכך יהיו נפקמינות רבות, שאנחנו נראה, האם זה החיוב המקורי או לא החיוב המקורי. וכמובן, מה הם המרחבים שבהם מופעל הדין הזה? אז הזכרנו פה, רב תמיר הזכיר, שיש לנו בעצם בדיני הראיות, יש טוען וניתן, יש לנו פה בנזיקין, האם יש עוד מרחבים שבהם, והאם יש הבדלים בדין הזה כשהם מופיעים במרחבים השונים. זה בעצם המבוא שאיתו אנחנו יוצאים לדרך, סתם כדי לסבר את האוזן, שהשאלות האלה יכולות לבוא לידי ביטוי. לדוגמה, הקצות
שמובא בדף המקורות, מציע שלוש רמות של חיוב. והוא אומר, יש רמת חיוב בדיני אדם, פשוט, יש רמת חיוב לשלם בדיני שמיים, ויש פטור לשלם בדיני שמיים, אבל אנוש בידי שמיים. שזה באמת להגיד, יש עונש בידי שמיים, זה משהו מופשט, אתה תקבל, תיפרו ממך בעולם הבא, לא יודע מתי. בסדר על הדבר הזה. ויש חיוב לשלם בדיני שמיים. עכשיו נגיד, יכול להיות, אני רוצה להציע שאולי החילוק, האם הוא צריך לשלם בדיני שמיים, או הכוונה שהוא מקבל עונש משמיים, יכול להיות שהיא קשורה לשאולה הזאת. זאת אומרת, אם דיני שמיים אמורים להחזיר את הדין למקורו, רק שהייתה בעיה טכנית, והם תובעים את בעצם את האמת, זאת האמת, שהדין הזה צריך להיות קיים, אז ברור שיצטרך לשלם. אבל אולי, אם זה רק איזו תביעה בסטנדרט יותר גבוה, אז לא רלוונטי לחייב אותו בעולם הזה, על הדבר הזה, בסדר? אז זה סטנדרט יותר גבוה, אז אתה לא צריך לשלם. בסדר, יש לך חשבון עם השם יתברך. בסדר, זה יכול להיות שזה יהיה. ואני רוצה פה להיכנס לשיטה הראשונה שאותה נבחן, בסוגיה שלנו, והיא שיטת המאירי. שיטת המאירי, נקרא כמה שורות מתוך דברי המאירי, שהן מאוד משמעותיות. אחד, כותב, והרבה כיוצא באלו שהם גרמה ופטור, אלא שיש מהם שפטור אף בדיני שמיים, והוא שאין כוונתו כלל להזיק, כי הוא יודע תעלומות לב. והדבר השני שהוא אומר לקראת הסוף, כל שכתבנו עליו כאן שהוא חייב בדיני שמיים, פירושו שהוא חייב בו בהישבון. כלומר, לא, דיני שמיים זה לא הקדוש ברוך הוא אומר לך נו נו נו, אלא אתה חייב להשיב. דיני שמיים פירושו של דבר, שאם במקרה הזה של השולח את הבערה ביד חירש, שוטה וקטן, שהוא פטור בדיני אדם, בסדר, הוא פטור בדיני אדם לשלם על הנזק שנגרם, אבל הוא חייב בדיני שמיים לשלם על הנזק שנגרם. צריך להבין מה הנפקמינה, מה זה משנה אם אני חייב בדיני אדם, בסוף אני צריך לשלם את הנזק, תכף נבין. אבל הוא אומר, כן, זו דרישה בדיני שמיים לשלם את אותו הנזק שנפטרת עליו בדיני אדם, אתה צריך לשלם בדיני שמיים ואתה צריך להשיב. עד כדי כך אומר המאירי, אני תופס את זה ברצינות, הוא אומר, על עניין איסור אף משהו פטור מדיני שמיים, איסור מי היש בו, אלא שלעניין הישבון נאמרה, ומכאן כתבו גדולי הדורות, שכל שנאמר עליו חייב בדיני שמיים, פסולו לעדות, עד שישיב. והדברים נראים, שמאחר שהוא חייב להשיב, תורת גזלה חלה עליו, עד שישיב. זה כבר צעד נוסף דרמטי, שהמאירי אומר פה. בוא נסכם בעצם מה הוא אומר פה. הוא אומר פה שתי אמירות שצריך להבין אותן. זאת אומרת, קודם כל, עקרונית הוא רוצה להגיד שגם מה שפטור בדיני שמיים, כשאין כוונה להזיק, מכל מקום איסור יש. זה דבר אחד. דבר שני, הוא רוצה להגיד שיש מקרים של גרמה שבהם חייבים, שזה גרמי, בסדר. אבל לענייננו, הוא רוצה לטעון שתי טענות שצריך לראות גם את השילוב שלהם. טענה אחת, הוא אומר, מתי מחייבים אדם בדיני שמיים? פותרים אותו בדיני אדם ומחייבים אותו בדיני שמיים, כשהייתה כוונה להזיק. כשהייתה כוונה להזיק, אחד. שתיים, דבר שני שהוא אומר, זה שיש חובת הישבון על החיוב הזה, כלומר, הוא באמת צריך להשיב, אמנם בדיני שמיים, אבל הוא באמת צריך לשלם, עד כדי כך שאם הוא לא עושה את זה, אז חלה עליו תורת גזלה והוא פסול לעדות. פסול מעדות, זאת אומרת, אני צריך להבין, אז מה דיני שמיים פה? זאת אומרת, זה כאילו, מה ההבדל בין זה לבין חייב בדיני אדם? זאת אומרת, שמצד אחד הוא פטור בדיני אדם, מצד שני, הוא חייב בדיני שמיים, אבל חייב בדיני שמיים ברמה כזאת שא' זה לשלם, זה לא רק כאילו עונש משמיים, הוא חייב לשלם, וב' חובת התשלום הזאת יש לה השלכות, המשמעות שלה, שאם הוא לא משלם את התשלום הזה, פירושו של דבר שהוא גזלן. ואם הוא גזלן, הוא פסול לעדות. ויש עוד השלכות. עכשיו, מה עומד מאחורי התפיסה הזאת, והאם זה קשור לזה שהמאירי אומר שיש כוונה להזיק, זאת אומרת שזה קורה רק, זאת אומרת, החיוב בדיני שמיים קיים רק שיש לו כוונה להזיק. מה המאירי בעצם רוצה להגיד בדבר הזה? עכשיו, איך הוא תופס את הדין הזה של חייב בדיני שמיים? אז קודם כל צריך להגיד דבר ראשון, שאם אנחנו שאלנו את השאלה הנפקמינה המעשית, האם יש פה
בעצם חזרה של, זאת אומרת, חובת התשלום הזה היא חובת התשלום המקורית, אז באמת יותר מתבקש להגיד שכך סובר המאירי. זאת אומרת שזה באמת חובת התשלום המקורית, שדיני שמיים כאילו מחזירים אותה אל המגרש. תכף צריך להבין למה היא יצאה ולמה היא חוזרת. אבל כאילו דיני שמיים מחזירים אותה למגרש עד כדי כך, שבאמת זה בדיוק כמו כל מקרה רגיל אחר, שאדם חייב לשלם לזולתו. והראיה, שאם הוא לא משלם את זה, הוא נחשב לגזלן והוא נחשב לפסול לעדות. זאת אומרת, אין הבדל, זה לא איזה תשלום לוקסוס או אקסקלוסיבי, שדיני שמיים אומרים לך, תשמע, בסדר, אתה לא צריך לשלם לו, אבל תהיה מנץ', תהיה בן אדם. אם זה היה ככה, הוא לא היה מתחייב לגזלה, הוא לא היה פסול לעדות. כלומר, במילים אחרות, מה זה אומר, אני חושב? אני חושב שהמאירי מבין קודם כל את הדין, והוא אומר כך, הוא אומר, למעשה היה צריך לחייב אותו. למעשה היה צריך לחייב אותו, גם בדיני אדם. יש סיבה כלשהי שאי אפשר לחייב אותו בדיני אדם, אבל בדיני שמיים כן אפשר לחייב אותו. והחיוב הזה מחזיר אותנו לחיוב שהיה ראוי לחייב אותו בדיני אדם. עכשיו, אני חושב שאפשר להבין את זה יותר טוב כשמבינים את הכוונה להזיק. למה המאירי תולה את זה דווקא בכוונה להזיק? כי בעצם מה אומר פה המאירי? המאירי פה אומר פה, תשמע, יש פה מקרה שכשאתה מסתכל עליו בעיניים, באמת אתה לא יכול לחייב אותו. למה? כי זה גרמה. בסדר, הוא נתן את הבירה ביד חרש שוטה וקטן, והם הלכו והסתובבו עם הדבר הזה, והדליקו מה אתה רוצה ממנו. כאילו, בסוף, כאילו, שביקש ממני הילד הקטן הזה, אמר, אני יכול לקבל את הגפרור הזה, את הגחלת הזה? נתתי לו את הגחלת. עכשיו, הוא הילד הזה עכשיו רץ והסתובב והדליק. זה גרמה, למה לחייב אותי? מה אתה רוצה ממני? עכשיו, המאירי אומר, באמת לא צריך לחייב אותו. אבל, וזה קריטריון מדהים שהוא מכניס, הוא אומר, אם הייתה כוונה להזיק, והוא אומר, יודע תעלומות ולב, זה נורא מעניין איך זה מתממש במציאות, אבל הוא אומר את זה. הוא אומר, אם הייתה כוונה להזיק, אז בסוף אנחנו יודעים שלא הייתה פה סתם מסירה ביד חרש שוטה וקטן. נכון, זה גרמה, אבל במבט חיצוני זה גרמה. במבט פנימי של יודע תעלומות ולב, אני יודע שזה לא גרמה. למה זה לא גרמה? כי הוא ידע בדיוק מה הוא עושה. הייתה לו כוונה להזיק, הוא נתן לו את זה בשביל שיזיק. אבל במבט חיצוני זה גרמה. אבל במבט פנימי זה לא גרמה. הכוונה להזיק בעצם מבטלת את הגרמאיות שבו. אבל בסוף, בתמונה של המציאות, מה עומד בפני בית דין, עומד מקרה של גרמה. הם לא יכולים לחייב, הם צועקים ככרוכיה. אנחנו רוצים לחייב אותו, אנחנו לא יכולים לחייב אותו כי זה גרמה. כוונה, בסדר, כוונה. כוונות רי, אנחנו לא שופטים לפי כוונות. בא מאירי ואומר, הכוונה הזאת, מה היא עושה בעצם? הכוונה הזאת היא זו שמייצרת את החיוב בדיני שמיים. היא מייצרת, הכוונה הרעה, היא זאת שמפעילה את החיוב בדיני. אבל מה החיוב הזה? זה לא כמו שהצגתי באופציה הראשונה, שיש פה איזו דרישה לסטנדרט יותר גבוה של מוסר. לא. זו הדרישה הבסיסית למוסר. התכוונת להזיק והזקת. רק שיש לי בעיה טכנית לחייב אותך, כי זה נעשה בגרמה. אבל אני יודע שאתה התכוונת להזיק. דיני שמיים בעצם מחזירים את האמת למציאות. זה לא שהם באים לו ואומרים לו, בוא נחייב אותך בסטנדרט יותר גבוה. זה מה שמגיע לך. כיוון שזה מה שמגיע לך, אז למרות שזה בדיני שמיים, לא רק שיש חובת הישבון, אלא אם אתה לא עושה את זה, אתה חייב בגזל. ואתה פסול לעדות. כי דיני שמיים מחזירים אותנו אל האמת של הסיפור הזה, למה שבאמת קרה פה. באמת הזקת. זה לא שבאמת לא הזקת, אבל בסטנדרט עוד יותר גבוה הזקת. באמת הזקת, רק זה נעשה בגרמה. אבל הכוונה להזיק מספרת שהזקת. אם לא הייתה כוונה להזיק, אז הכל בסדר, זה בגרמה, ולא לא נחייב אותך. גם בדיני שמיים לא נחייב אותך, כי באמת גרמה זה עקיף. אבל אם הייתה לך כוונה להזיק, אז הגרמה מתבטל, אבל הגרמה לא יכול להתבטל ברמת הראיות, ברמת הדינים, ברמת היא יכול להתבטל בדיני שמיים, אבל הביטול הזה מחזיר את הדין הזה להיות הדין המקורי של חיוב בנזיקין. ולכן יש חובת הישבון. אני חושב שכך אפשר להציע את ההבנה במאירי,
רוצה להעיר על זה? אמרתי את זה מספיק בפאטוס שזה נשמע משכנע. אז אולי אני הייתי מנסח את זה, אתה עוזר לי לדייק את זה, זאת אומרת, אבל לא, לא, לא בדרך שהצעת, כאילו, האם הכסף הזה שייך, אני הייתי שואל שאלה אחרת, אבל בסוף, מה שואלת שאלת הגרמה? שואלת שאלת הגרמה, האם אפשר לחבר בין הפעולה שלי המזיק לבין התוצאה? זאת אומרת, כי בסוף, זה לא שאני מחזיק כסף של מישהו אחר, זה שהוא הפסיד, השאלה אם אפשר להטיל את האחריות עליי, המזיק, על ההפסד הזה. עכשיו, מה עושה הגרמה? הגרמה מנתק את זה. זאת אומרת, זה יוצר משהו רחוק מדי בין הנזק לבין המזיק. זה מה שעושה הגרמה. והריחוק הזה לא מאפשר לחייב אותי על הנזק הזה, להטיל את החיות הזאת עליי. הכוונה להזיק, מה שהמאירי רוצה להבין, אני חושב, הכוונה להזיק היא הגשר מעל הפער הזה של הגרמה. כי בסוף הכוונה להזיק, מה היא אומרת? היא אומרת, כי הרי מה, בוא נסביר עוד משפט. למה גרמה לא מאפשר לחבר בין הנזק לביני? כי הגרמה כאילו אומר, אולי בכלל הוא לא התכוון לעשות את הדבר הזה, הוא לא רוצה לעשות את הדבר הזה. בסדר, זה נגרם, אבל אי אפשר להוכיח, כשאתה מזיק בידיים, אז ברור, אפשר להוכיח את זה שאתה עשית. אבל הגרמה מרחיקה, אבל אם יש כוונה להזיק, אז הגרמה עצמה הופכת להיות כגרזן ביד החוצב. זאת אומרת, זה מה שעושה הכוונה, אני מבין שהמירי סובר. אלא מאי? אז תגיד, אז למה לא בדיני אדם? כן, אז פה באמת אתה צודק שיש איזשהו פער, זאת אומרת שיגיד, בסוף עדיין בקטגוריות ההלכתיות זה גרמה. אז אני לא יכול לחייב בדיני אדם, אבל הידיעה, דווקא בגלל שזה מסור ללב הכוונה, מאפשרת להפעיל פה את בדיני שמיים. אבל ברגע שדיני שמיים מופעלים, זה לא שהם כאילו מחזירים אותי להגיד, אז אין פה גרמה. אז אם אין פה גרמה, זה נזק ישיר, ואם זה נזק ישיר, אתה חייב, כמו כל הנזיקים האחרים. בסדר, זה... כן. תור של גרמה, משהו כזה, שהתור של גרמה הוא תור כללי של מצבי גרמה, לא בגלל כמו שרוב הפרק חוטבים כולי שגרמה זה חיסרון במעשה הנזק, אלא זה חיסרון במוטיבציה, אם שאני הוקח מוטיבציה, כי זה הוא עקיף, אז יש קושי להוקח מוטיבציה, מה אנחנו שומעים את זה, ולכן זה הגדרה כללית. יש מקרים שבהם אני בטוח במוטיבציה, כמו במקרים של, אם זה במקרים של הנזק, זה ברור, סוחרת יש שקר נעים, זה ברור, אבל גם מקרים האחרים, כן, זה מצדיק מה שמירי אומר, שכנראה מדובר כאן במקרים שיש כאן כוונה. שיש כוונה, כן. זה ברור, כמה כוונה, כמה צריך להתנהל לכאן. כן. זה ברור שיש כוונה, אבל חושבים לא, אבל אפשר להגיד. נכון. בסדר? אז עכשיו, אתה מדברים את זה? אז למרות שהדין הכללי אומר שגרמה פתור, ורק מסיבות כלליות, מסיבות של אחידות, לא יהיה הבדל בין המקרים, או משהו כזה, בעצם מה צריך להיות חייב, אה? בפער הזה זה נכנס. נכון. משהו מעין זה. כן. כן. הרב מומר, אז רגע, אז אולי נחכה, כי אני מסתכל כבר בשעה, ואנחנו רק בתחילת הדרך, אז אולי זה... עכשיו, זה... כן. אם אני שואל, אם האירוע הזה שהשאלה היא, אם יש כוונה או אין כוונה, האירוע הזה כן או לא, אז נקודת המוצא היא שאם יש כוונה, אתה צודק. ועוד שאלה, אם העניין הוא אין כוונה או אין כוונה, אז... אז קודם כל שואלים את השאלה הזאת. זו שאלה שנשאלת בעקיפין בתוספות, זה באמת, באמת נכון. אתה צודק שההכנסה של הגורם של הכוונה פה הוא מסבך את העסק. הוא מאוד מסבך את העסק, אני מסכים. כן, ישראל? יפה,
נכון, נכון. הנה, ראית, קיבלתי חיזוק ממך לדרך ישראל. כן. אז טוב, בוא נמשיך רק עוד קצת. שיטת התוספות. התוספות, באמת על כופף כמתו, באמת שם עולה שאלה, יונתן, על הכוונה. זאת אומרת, כי במקרה של כופף את כמתו של חברו, מה הוא אומר? ההוא שאומר כיסיתי, הוא אומר, אני רציתי לחסות, להגן עליו. נכון, זו השאלה של התוספות אומרים. זאת אומרת, הייתה פה כוונה טובה. לכן התוספות אומרים, שאלת הכוונה בכלל לא רלוונטית. הוא רוצה לחסות, אומרים הפוך, כאילו הוא יכול להתאונן, הרי הגמרא מעלה על זה. שהוא אומר, הוא אומר, אני כוונתי הייתה לשם שמיים, אני רציתי להגן על הקמה שלו, כיסיתי אותה. בסוף דפקתי לו את הקמה בגלל שהפכתי אותה לתמונה, והוא לא מקבל עליה כסף. אבל זה הגמרא שואלת ואומר, ולכן למרות זאת, חייב בדיני שמיים. אז זה לכאורה, קושייה מצוינת, כאילו על המאירי, זאת לא השאלה, ולכן התוספות אומר, זה בכלל לא שאלה של כוונה, לא כוונה. מה זה בדיני שמיים? דיני שמיים, התוספות אומרים, בכיסויי, אומרים בסוף, בדיני שמיים חייב, למה? דיבי לי להזדהורי ולעסוק הידעת, שלא יבוא לו הפסד מכך. זאת אומרת, מה אומרים בעצם התוספות? התוספות אומרים, לא, לא, לא. הסיבה שהם חייבים אותו בדיני שמיים, זה בגלל שהוא היה צריך, כשהוא עשה את הפעולה הזאת, נכון, הוא נתכוון לטובה, הוא לא מסכים עם המאירי. לא הייתה לו כוונה רעה בך, הייתה לו כוונה טובה. הוא רוצה לחסות כדי להגן עליה. אבל תחשוב לטווח רחוק. תחשוב רגע, שאם יש שריפה, אתה צריך להיות מספיק למדן. ולהגיד, אם יש שריפה, ואני עכשיו מחסה את הקמה הזאת, והשריפה תשרוף, הופך את הקמה הזאת לתמונה, ואז המשלם לא ישלם עליה, אני בסוף, בעקיפין, גורם לו נזק, היא באה אליה להזדהורי. אלא מה? מה זה אומר על התוספות? התוספות, אני חוזר לסברה הראשונית. ברור שהדבר הזה, למה הוא רק בדיני שמיים? כי פה יש איזו דרישה לסטנדרט יותר גבוה של זהירות. כלומר, בדיני אדם, למה לא בדיני אדם היא באה אליי להזדהורי? כי הסטנדרט האנושי שאדם פועל בו, באים לבן אדם, הבן אדם אומר, תשמעו, אני כיסיתי כדי להגן על הסחורה שלו. עכשיו, בודקים את הפעולה הזאת. באמת, הפעולה הזאת שהוא עשה, היא הייתה פעולה חיובית? כן. הפעולה הזאת, היא נאתרת לתיאור שלו, עשיתי אותה בשביל להגן? כן, היא באמת הגנה. אבל בסוף, התגלגלה המציאות שהיא לא הגנה. עכשיו, בדיני אדם, אי אפשר לחייב פה. ואי אפשר לחייב פה לא בגלל שיש בעיה, כמו שתיארתי מקודם, שיש איזה בעיה בשיטת המאירי, כאילו, שהייתה כוונה להזיק, אבל אי אפשר, אלא, פה באמת בדיני אדם הוא יוצא 100% בסדר, יצאת הצדיק. אבל מה זה היא באה אליי להזדהורי? זה להגיד, תשמע, אבל יש רמת תביעה יותר גבוהה. והרמת התביעה יותר גבוהה בדיני שמיים, סטנדרט יותר גבוה, שהוא בא ואומר לך, תשמע, אבל היית צריך לחשוב 10 צעדים קדימה, ולא צעד אחד קדימה. אם היית חושב 10 צעדים קדימה, לא היית עושה את זה. אתם יודעים מה ניסיתי לחשוב על זה, להגיד כאילו מאיפה יכולה לבוא התביעה הזאת? אני הייתי שואל אותו, בתור נציג של דיני שמיים, על המקרה הזה, הייתי שואל אותו, תגיד לי, אם זה היה התבועה שלך, היית עושה את זה? או שאם זה היה שלך, היית חושב 10 פעמים, והיית אומר, רגע, אם אני מכסה את זה, כשיש שריפה, זה טוב לעשות את זה, זה לא טוב לעשות את זה, יכולות להיות... אם זה היה שלך, היית חושב על זה, נכון? אז, ואהבת לרעך כמוך, אבל זה בדיני שמיים. זאת אומרת, בדיני שמיים יש פה איזה הצבת סטנדרט יותר גבוה ממה שמצופה מהאדם, ולכן התוספות, אדרבה, זה לא השאלה של הכוונה, יכול להיות שהייתה פה כוונה טובה בכלל. אבל ממילא אני רוצה להגיד שהתוספות נמצאים בצד השני של המאירי מבחינת התפיסה של מה עושים דיני שמיים. והמאירי, דיני שמיים חושפים את האמת. התוספות, דיני שמיים מציבים עוד קומה של רף, של דרישה. לכן, תכף גם נוכיח את זה, לכן לדעתי התוספות לא היו מסכימים עם המאירי שאולי יש חובת השווה, אבל בוודאי אין גזל. למה? כי זה לפני משורת הדין. אי אפשר לחייב אדם בגזל, אלא לפני משורת הדין. אם באמת יש פה תביעה של צדק של אמת, זה. אבל אם אומרת התורה, יש פה איזה מידת חסידות, איזה סטנדרט יותר גבוה, אז בסדר, יכול להיות שעדיין הוא יצטרך לשלם את זה כדי לצאת ידי דיני שמיים. אבל בוודאי אפשר לתבוע ממנו עכשיו גזלה על הדבר הזה. ועוד מעט נראה שאכן התוספות אומרים כך. אני רץ קדימה כי ממש אנחנו בהתחלה. הרייבד, רק נראה אותו, הרייבד אומר את מה שהמאירי אומר, רק הפוך. הרייבד אומר, אי בכותל בריא בדיני אדם, נמי לחייב, הכותל, אלא בכותל רעוע, וכל עני פורץ גדר ותומן פטורין מדיני אדם, דאמרינן לטובה נתכוון, כדאמרינן לקמן. ובדיני שמיים מחייב, אף אגב, דאי קצת טובה. הוא אומר בדיוק אותו דבר, רק הפוך.
אם המאירי אמר שהכוונה הרעה היא הסיבה לחייב אותו בדיני שמיים, אז הרייבד אומר, הכוונה הטובה היא הסיבה לפתור אותו מדיני אדם. בסדר? זאת אומרת, זה בעצם, אבל המשותף לשניהם זה שהם הולכים על שאלת הכוונה של האדם. וממילא נדמה לי, אם אני צריך לסכם בנקודה הזאת לרגע, את הרייבד ואת המאירי בשיאה אחת אל מול התוסות בשיאה שנייה, הרייבד והמאירי ברגע שהם אומרים שיש פה פער בין הכוונה לבין המעשה, הם באים ואומרים שהפער בין הכוונה לבין המעשה יוצר מצב שבו יש, נקרא לזה, בראייה פנימית של המעשה הזה יש לי תמונה אחת, ובראייה חיצונית יש לי תמונה אחרת. כל אחד מהם הפוך. הרייבד אומר, בראייה פנימית יש פה מעשה טוב, הוא התכוון לטובה, בראייה חיצונית הוא הזיק. אמירי אומר הפוך. אמירי אומר, בראייה פנימית הוא התכוון להזיק, אבל בראייה חיצונית היה פה גרמה. אז זה לא. אבל שניהם בסוף מאמצים את התפיסה שאומרת, יש פה ראייה פנימית של הדבר והראייה החיצונית, ובעצם התפקיד של הדיני שמיים זה לגשר על הפער הזה. כלומר, גם המאירי וגם הרייבד אומרים שדיני שמיים הוא ברור של האמת של מה באמת קרה פה. אם זה לטובה ואם זה לרע. הרייבד אומר, דיני שמיים מתערבים כאילו במובן מסוים לטובה, ואמירי אומר לרעה, אבל זה לא משנה. בסוף התפקיד של הדיני שמיים זה לחשוף את המציאות הזאת כפי שהיא. לעומת זאת, לפי התוספות, הוא אומר, זה לא מעניין אותי הכוונה. מה מעניין אותי? מה סטנדרט הזהירות שנדרשת ממנו? בדיני אדם נדרש ממנו סטנדרט אחד, בדיני שמיים נדרש ממנו סטנדרט יותר גבוה. זו, תחזיקו את המחלוקת הזאת בראש, שממילא נדמה לי תופסת אחרת את דיני שמיים. עוד הערה חשובה, העלינו את האופציה שבכלל דיני שמיים זה לא לשלם, אלא זה עונש. נכון? הייתה האופציה, זה עונש משמיים. האופציה הזאת לכאורה עולה מרשי, אבל נדמה לי רק ברמה של אב האמין. הרשי אומר על הגמרא בגיטין לגבי מי שעשה מלאכה במי חטאת ובפרת חטאת, שהוא פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים. רשי שם אומר, חייב בדיני שמיים, פורענות לשלם לרשעים, שנתכוון להפסיד את ישראל. כלומר, לכאורה מה עולה מפה? שרשי אומר, זה תשלום ממש, חיוב בדיני שמיים? לא. פורענות לשלם לרשעים, שנתכוון להפסיד את ישראל, אבל לעניות דעתי זאת לא הכוונה של רשי. רשי לא חושב שבדיני שמיים הכוונה לעונש משמיים, אלא הוא מתכוון לחובת תשלום. אז מה זה הניסוח הזה, פורענות לשלם לרשעים? אז פה צריך לראות את התוספתא של רבי יהושע, שהגמרא מצטטת אותה, אבל במקור היא קצת אחרת. התוספתא בשבועות אומרת כך, אני אקריא רק את הפתיחה. רבי יהושע אומר, דלת אין חייבים לשלם מן הדין, ואין השמיים מוכלים להם עד שישלמו. נדמה לי שזאת כוונת רשי. רשי אומר שיש לו פורענות מן השמיים, הכוונה כל עוד לא ישלם. זאת אומרת, אם במקרה רגיל של דיני אדם, מי זה שמדרבן את האדם לשלם? זה בית דין. בדיני שמיים, מי זה שמדרבן את האדם לשלם? הוא צריך לשלם. רק מי זה שדוחף אותו לשלם? מי מטיל עליו סנקציות? לך תשלם כבר. השם יתברך, מטיל עליו פורענות. זאת אומרת, גם רשי סובר, נדמה לי, לא נדמה לי, כי אפשר להוכיח את זה גם מהגמרא בלמד זין, שבאמת מדברת על, יש שם גם כן עוד מקרה של דיני שמיים, ושם רשי אומר את הדבר הזה במפורש. על הגמרא, נקריא אותו, האח הבא לצאת ידי שמיים, מאליו בא למלך, מה יעשה ולא יענש? מה יעשה ולא יענש? זאת אומרת, אני יודע שאני, ואומרים לו, תשלם, אתה רוצה לא לענש, תשלם. אז אם כן, נדמה לי שלכולי עלמא, שלא נתבלבל, בדיני שמיים, הכוונה, תשלום ממש. רק שמי שמדרבן אותו לעשות את זה, זה בעצם, בעצם השמיים. אם כך, מה התפקיד של בית הדין במקרה של חייב בדיני אדם, שפטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים? ככה אפשר להגיד שום דבר, זה העסק של השמיים. והנה מסתבר שהמרשל מביא שיטה
שאומרת, הוא דוחה אותה אמנם, הוא מביא שיטה, אומר, מצאתי כתוב בתשובה וזו לשונו, נראה לי איך הדאיתמר חייב בדיני שמיים, אף על גב דאין לבי דין לחופו לשלם, מכל מקום בדברים בלי כפייה, יש לדוחקו. והוא דוחה את זה, אומר, ולא נעירה לי, מדלא תרצו התוספות כך וכו'. כלומר, המרשל מביא שיטה שאומרת, נכון, בדיני שמיים, בית דין לא יכולים לגרום לאדם לשלם. אבל מה הם כן יכולים לעשות? לדרבן אותו, כן? בלי כפייה יש לדוחקו. אבל הוא דוחה את זה מכל וכל, בטח לא בשיטת התוספות. מה ההתלבטות פה? האם יש לבית דין אפשרות לדחוק אותו? במילים אחרות, האם בית דין צריכים להיות מעורבים או לא מעורבים? כן? המהרש"ל אומר, הם לא צריכים להיות מעורבים. השיטה הזאת שהוא מביא, אומר, הם צריכים להיות מעורבים. הוא אומר, למה לא צריכים להיות מעורבים? הוא אומר, שמע מינא דלא סבר לכלל, גם לישנא דדיני שמיים לא משמע להיות חיוב, אפילו במקצת, בדיני אדם. אם זה בשמיים, תשאיר לשמיים לטפל בזה. למה שבית דין יטפלו בזה? הם צריכים לטפל בדיני אדם, אבל בדיני שמיים, כמו שרש"י אומר, שהקדוש ברוך הוא ידע כבר שאתה תשלם את זה, אתה תראה את זה, שיתחילו ליפול עליך צרות, ואז אתה תשאל את עצמך למה, ויגידו לך, כי לא שילמת, תשלם. ובדיני, אז מה פתאום בית דין צריכים קצת לדוחקו? שמה? אקטיביזם שיפוטי, בדיוק, זה אקטיביזם שיפוטי הדבר הזה, כאילו תשאיר את זה דיני שמיים. אלא מה? אלא מה? וצריך לומר שיכול להיות שזאת בדיוק השאלה בין המאירי לבין התוספות. זאת אומרת, המאירי, ברגע שהוא אומר שדיני שמיים, מה הם עושים? הם כאילו עוזרים לבית דין לעשות את מה שהם לא יכולים לעשות. הם יודעים שיש פה כוונה, אבל יש פה גרמה. אני אומר למאירי, הם יודעים שיש פה כוונה, אבל יש פה גרמה, אז הם לא יכולים לחייב, אבל הם יודעים שיש פה כוונה. מה עושים דיני שמיים? דיני שמיים לא מוציאים סטנדרט גבוה יותר. דיני שמיים אומרים, זאת האמת. רק שאי אפשר להוציא אותה לפועל. אם זאת האמת, אז ברגע שדיני שמיים מופעלים, אז זה יכול לחזור לבית דין. כי זה נמצא במרחב של בית דין. בעצם דיני שמיים, מה שהם עושים לפי המאירי, הם לא מפקיעים את הדין הזה לסטנדרט אחר, לסולם ערכים אחר. זה הסולם הערכים של בית דין, רק שלבית דין יש בעיה להוציא את זה לפועל, כמו שאמרתי. ואז ממילא, ברגע שיש דיני שמיים, המאירי יכול להיות שהוא יחתום על זה, על האמירה הזאת, הוא לא אומר את זה במפורש, אבל הוא יחתום והוא יגיד, כמו שיש דין גזל, אז גם יש חובה על בית דין לדחוק אותו לעשות. הם לא יכולים להכריח אותו, כי כמו שאמרנו, בכלים שלהם אין להם את האפשרות לעשות את זה, כי עדיין היה פה גרמה. הם לא יכולים לעשות את זה, אבל הם יודעים שזה מה שצריך לעשות, הם יודעים שכוונתו הייתה להזיק. אז בדיני שמיים הוא מחויב לשלם, אז בית דין יכולים לדחוף אותו לעשות את זה, לעודד אותו לעשות את זה. לעומת זאת, אם הולכים לשיטת התוספות, שלשיטת התוספות, דיני שמיים זה בכלל סולם ערכים גבוה יותר, אחר. בסולם ערכים הזה, בית דין, אין לו שום נגיעה. בית דין יכול לדחוק אדם, לפעול בתוך מרחב שבו יש את הסולם ערכים שלו. אבל אם באמת לפי התוספות מדובר פה בדיני שמיים בסולם ערכים שהוא גבוה יותר, אז לבית דין אין שום אפשרות להתערב, כמו שאומר המהרש"ל. תשאיר את זה לקדוש ברוך הוא לפתור את זה. לדבר הזה יכולה להיות עוד השלכה, וכאן לצורך העניין הזה אנחנו נכנסים במהירות לעוד מרחב שבו קיים המושג של פטור בדיני אדם בעצם וחייב בדיני שמיים, וזה הסוגיה של קימלי בדרה במיני, שזה גם סוגיה בפני עצמה. נעבור רגע למרחב הזה, ממרחב הנזיקין למרחב של קימלי בדרה במיני, ואחר כך נחזור לנזיקין. אז המשנה בדף עין בבבא קמא מדברת על מי שגנב ומחר בשבת. המשנה אומרת, גנב על פי שניים וטבח ומחר על פיהם, או על פי שניים אחרים, ישלם תשלומי 4 ו-5. גנב ומחר בשבת, גנב ומחר לעבודה זרה, גנב וטבח ביום הכיפורים, גנב משל אבי וטבח ומחר, ואחר כך מת אבי, וגנב וטבח ואחר כך הקדיש, משלם תשלומי 4 ו-5. לענייננו יש רק את המקרה של גנב ומחר. בגנב ומחר, אומרת המשנה, כלומר, אדם גנב, ואז ממילא הוא מחר, ואנחנו יודעים שעל דיני מחירה או טביחה צריך לשלם תשלום קנס של 4 ו-5, אז אומרת המשנה, אם הוא גנב ומחר בשבת,
אז הוא צריך לשלם תשלום מארבעה וחמישה. אבל לעומת זאת, היא לא אומרת את זה, אבל נכלל הן אתה למד לאו, אם הוא טבח הוא מחר בשבת, כלומר הוא לקח את הבהמה, גנב אותה, ואז הוא לא מחר אותה, אלא הוא גנב וטבח אותה, כלומר שחט אותה, אז במקרה הזה הוא פטור מלשלם תשלום מארבעה וחמישה. למה? אומר רש"י, גנב ומחר בשבת, אבל טבח. קימלי בדרבא מיניה, הדין של קימלי בדרבא מיניה, שהוא דורש שיעור כללי בפני עצמו, הוא דין מאוד מעניין, והוא אומר שכשלאדם יש חיוב תשלום גדול, חיוב מיטה וחיוב ממון, אז כיוון שהוא חייב במיטה, הוא נפטר מחיוב הממון. הוא לא צריך לשלם את תשלום הממון. וממילא, במקרה שטבח הוא מחר, כאילו גנב הוא טבח, אז ממילא, בשבת, אז ממילא מהו החיוב הגדול? הוא טבח בשבת, אז מהו החיוב הגדול? חיוב? מה? סקילה, נכון? כי הוא בעצם חילל שבת, נכון? הוא עבר על איסור דאורייתא של שחיטה בשבת, כן? אב מלאכה, אז ממילא הוא חייב מיטה, וכיוון שהוא חייב מיטה, הוא פטור מלשלם את התשלומים של תשלומי ארבעה וחמישה. ולעומת זאת, אם הוא רק מחר, מחר זה לא איסור דאורייתא, איסור דרבנן, שבות, אפשר לתלבט, מכך וממכר, אבל כיוון שכך, אז הוא לא נפטר מתשלומי ארבעה וחמישה. הגמרא מציעה, שואלת שאלה ואומרת, לכאורה יש מקרה שזה לא ככה, והיא מציעה איזושהי הוקימתא מסוימת, אבל מקשה עליה, והיא אומרת, היא מקשה קושיה מעניינת, היא אומרת, רגע, אם הוא לא צריך לשלם, אם הוא לא צריך לשלם, והמחירה, המקרה שעליו מדבר, היא לא, בגלל קימלי בדרבא מיניה, היא לא קיימת, אז אין פה בכלל בעיה של מחירה בשבת. אם אין פה בעיה בכלל של מחירה בשבת, אז למה בכלל יש שאלה? אין פה בכלל הווה אמינא. ואז מה אומרת הגמרא? הגמרא מציעה הצעה מעניינת ראשונה, והצעה השנייה היא הצעה שמציעה בשם רבי בר חמא, והיא אומרת כך, אתנה נסרה תורה, ואפילו באה לימו, והיא תאבה לי כמן בדינה, מאמרינה לי קום אב לי אתנן, אלא אף על גב דחיקתיו עלי בדינה, לא אמרין עלי זיל הבלה, כיוון דחייב לה אבי אתנן. הכנה מאף על גב דליין תשלומין, אי תווה בדינה, כמן לא אמרין עלי זיל שלים, אפילו אחי כיוון דקמה כלילה באחי אבי המחירה. שימו לב, יש פה, נתאר את המקרה הזה של אתנן. רחמנא ליצלן, אדם בא על אמו, והוא הבטיח לה שבתמורה לזה שהוא בא על אמה, הוא ישלם לה סכום מסוים של כסף, מה שמכונה אתנן. אנחנו יודעים שאתנן, דבר שהוא אתנן, אסור להקריב לו בהמה, נגניח הוא נתן לבהמה בתמורה מתנה, הבהמה הזאת פסולה למזבח, אתנן פסול, תביא אתנן כתוב, אז ממילא הבהמה פסולה למזבח. בסדר? אלא מה? אם אדם עכשיו בא על אמו, ועכשיו, אחרי שהוא בא על אמו, אמו באה לבית דין, ואומרת, הוא התחייב לתת לי אתנן, זה דין חיוב תשלומים. אז שבית דין בא לבית דין ואומרת את זכותי, אני מבקשת את זכותי, תתבעו ממנו את האתנן. אומרת הגמרא, לא, קימלי בדרבא מיניה. כיוון שהוא מתחייב מיטה על זה שהוא בא על אמו, לא מחייבים אותו את התשלומים על האתנן. מצד שני, עדיין הדבר הזה נקרא אתנן. אם הוא נותן לה אותו בכל זאת, הוא נקרא אתנן. עכשיו, רגע. אם פטרו אותו מהאתנן הזה בגלל קימלי בדרבא מיניה, אז עכשיו כשהוא נותן לה את הבהמה הזאת, היא כבר לא בתורת תשלומים על אתנן, כי הרי קימלי בדרבא מיניה פטר אותו מהדבר הזה. אם הוא פטר אותו מהדבר הזה, אז הוא נותן לה את זה עכשיו לא בתורת אתנן, אלא בתורת מתנה, סתם מתנה. אם זה מתנה, זה לא אתנן. אם זה לא אתנן, זה קשר למזבח. אז למה הגמרא אומרת שזה אתנן? אז רש"י מציע הצעה דרמטית, אולי אחת החשובות ביחס לדין קימלי בדרבא מיניה, אותו רש"י מפורסם, והוא אומר כך, בבבא מציע צדיק א', זה רש"י שצריך להכיר אותו בעל פה, או לפחות את המיקום שלו, אומר, נתן לטלה באתנן אתננו ואסור לקרבן, לקורבן, דאתנן סתם אכתיב, לא שנה אמו ולא שנה פנויה, ואף על גב, דאי תבלי בדינא קמן, תן לי אתנני, לא מחייבין, על ידי הקבלי בדרבא מיניה, כי יהוה נאה לי אתננו, עלמא, אפילו במקום מיטה, נמי רמו תשלומין עליה, תקשיבו טוב, אפילו במקום מיטה, נמי רמו תשלומין עליה, אלא שאין כוח לעונשו בשתיים, אבל ידי שמיים לא יצא עד שישלם.
דילו רמו תשלומין עליה כי אבי נעלי, מי אבי אתנן. מתנה באלמה הוא דיה אבלי. וכן לגבי המקרים אחרים. רש"י אומר כמה דברים מדהימים. אחד, שזה קשור לדין קימלי בדרבה מיני לשיעור כללי אחר, אבל נגיד אותו. אחד, כשדין קימלי בדרבה מיני מבטל את הדין הקל, הוא לא מבטל את החיוב שלו, הוא רק מבטל את אפשרות הגבייה של בית דין. אחד. שתיים, נגזרת ראשונה מזה, שממילא נגזרת ראשונה, כן, זאת אומרת, הוא לא מבטל את הדין. אחד. שתיים, נגזרת ראשונה של הדבר הזה, שממילא הוא מוגדר עם סליחה, הנגזרת הראשונה הכי חשובה זה שהוא חייב לשלם בדיני שמיים. בסדר? זה מה שרציתי לומר. זאת אומרת, כיוון שהפטור מלשלם את העונש הקל, את התשלומים, לא מבטל את החיוב שלו, אלא רק מבטל את אפשרות בית דין לגבות ממנו את הדבר הזה, אז בדיני אדם הוא לא צריך לשלם אותו, אבל בדיני שמיים הוא צריך לבטל, כי הוא לא בוטל החיוב. בוטלה האפשרות של בית דין לגבות אותו, ולכן הוא חייב בדיני שמיים, נפקא מינה הראשונה. נפקא מינה השנייה, מזה שהוא לא בוטל, אלא רק יש אי אפשרות גבייה, נפקא מינה השנייה, זה שהתשלום הזה כשהוא נעשה, הוא נעשה כאילו כתשלום, לא כמתנה. הוא נעשה כדי לצאת ידי שמיים, אבל הוא נחשב לתשלום לכל דבר. נפקא מינה למה? נפקא מינה לאתנן, נפקא מינה למחירה, נפקא מינה... כלומר, משהו היה נחשב התשלום הזה לפני הפטור, הוא גם אותו הדבר אחרי הפטור, ושאתה משלם אותו בידי שמיים, כן, בדיני שמיים. למה? כי אמרנו, הפטור לא בוטל. הוא רק, אין אפשרות לגבות, אבל אם אני משלם אותו, אני חייב. שילמתי אתנן, כן, זה באמת אתנן. נכון, אי אפשר לגבות ממני את זה בגלל קימלי בדרבה במיני, אבל אם שילמתי, שילמתי אתנן, כי החיוב עדיין קיים לכשעצמו. דבר נוסף ואחרון שאומר רש"י, זה שתפיסה מועילה בו. מה זה אומר תפיסה מועילה בו? דין תפיסה, מה הוא אומר? דין תפיסה הוא אופציה שניתנת למי שהשני חייב לו כסף באופנים שונים, ובעצם אפשר בעצם לקבוע מציאות בשטח. מה המציאות בשטח שאתה קובע? אתה תופס, אתה לוקח, אתה תופס את הממון שלו, ואז המציאות משתנה. למה המציאות משתנה? כי אנחנו יודעים שבדיני נזיקין, בדיני ממונות, יש מוחזק. אבל המוציא מחברו עליו הראיה, איפה שהממון נמצא הוא המוחזק, ואז המוציא מחברו עליו הראיה, שאני צריך להוציא את זה ממני. אם אני הצלחתי לתפוס את זה ממנו, עכשיו אני המוחזק, אם אני המוחזק, חובת ההוכחה עליו, שיניתי את המצב, הפכתי את הקערה על פיה. ולכן יש דין תפיסה. אומר רש"י, במקרה של פטור מדין קימלי בדרבה מיני, נלך אל ההוא על הטווח ומחר, כן, שטווח וגנב וטווח, כן, נלך עליו, עכשיו הוא פטור מלשלם לי 4 ו-5, למה? כי הוא חייב סקילה בשבת, כי הוא עשה את זה בשבת. אז הוא פטור מלשלם, אבל אם אני באתי ותפסתי, אז אני יכול לתפוס, יש לי תפיסה, לא מפקיעים את זה ממני. למה? אבל הוא היה פטור מלשלם לי. אומר רש"י, כן, אבל הוא היה פטור מלשלם לך, לא שהוא נפטר מלשלם לך, אלא שבית דין איבד את היכולת לגבות את הדבר הזה, אבל החוב הזה עדיין קיים. א', כי בדיני שמיים הוא צריך לשלם לך, ב', כי כיוון שהוא חייב לך, אתה יכול לתפוס אותו. ככה מסביר רש"י. לא כולם מסכימים, הרמב"ן אומר שתפיסה לא מועילה בקימלי בדרבה מיני. הוא אומר תפיסה לא מועילה, כן, זה מובא בשו"ת הריב"ש, והוא אומר, לא, אין תפיסה לא מועילה. עכשיו, מה ההבדל בין להגיד אם תפיסה מועילה או תפיסה לא מועילה? אז כנראה ששוב צריך לומר, זה קצת מתקשר לדיון שעשינו בין המאירי לבין התוספות. למה? כי רש"י אומר, אחי הוא פטור, נכון? א', בקימלי בדרבה מיני הוא פטור, אבל הפטור הזה לא מבטל את החיוב, וזה שאני חייב בדיני שמיים, מה זה בעצם אומר? זה בעצם תביעת האמת. קימלי בדרבה מיני זה דין מאוד מאוד מוזר. מה זאת אומרת? אבל אני חייב לשלם לו. אז מה אם אני חייב גם איתה? אז מה אם אני חייב? הסתבכתי עם השם יתברך ואני צריך סקילה, אבל ממנו אני חייב שלם. חייב שלם לו. אמנם דין 4 עד 5 זה כנס, אז זה יותר מורכב. אבל זה לא רק נאמר על זה. אני אלך לדוגמה של האתנן. אני חייב לשלם לה. הבטחתי לה, התחייבתי לה, אני חייב לשלם לה.
אז למה שבקימלי ודרבנן אני אהיה פטור? אומר רש"י, ותראו, זה הבדל. אתה חייב בדיני שמיים. למה? כי מה עושה החיוב בדיני שמיים? החיוב בדיני שמיים הוא מתקן את העיוות שנוצר כתוצאה מפרוצדורה משפטית של קימלי ודרבנן. נכון? בגלל הפרוצדורה המשפטית הזאת אי אפשר לגבות את התשלומים. אבל אתה חייב בדיני שמיים. כלומר, מה דיני שמיים פה? אמנם זה בקימלי ודרבנן, אבל מה דיני שמיים פה? זה סטנדרט יותר גבוה של דרישה מהאדם? לא. זה לא סטנדרט יותר גבוה מדרישה של האדם. זה להגיד בעצם, אתה היית אמור לשלם את זה. ובדיני שמיים, נכון שלבית דין אין שיניים לגבות את זה בגלל קימלי ודרבנן, בגלל הפרוצדורה הזאת שצריך ללמוד אותה ולהבין למה היא, אבל זה שלבית דין אין אפשרות לעשות את זה, זה לא אומר שאין לך את החובה לעשות את זה. בדיני שמיים. וכיוון שזה מוגדר כחובה יסודית, לא כמידת חסידות. אז כיוון שזה מוגדר כחובה יסודית, אז א', זה מוגדר לתשלום לכל דבר, לכל עניינים, לעניין מחר, לעניין אתנן, לעניין הכל, וב' הוא יכול לתפוס את זה ממך, כן, יש לו אפשרות לתפוס, וג', עכשיו נגיד עוד ג', וזה גם קשור אלינו, מובא ברשב"א, הבאתי את זה לכם, שעל פי רש"י ורייבד, במקרה הזה של קימלי בדרבנן, לגבי התשלום, בית דין אומרים לו, כן, אמנם הם לא יכולים לכפות עליו, ומי חת לא נחתין עליהן חיסי, ומי הוא אמרין עלי, אין אתה יוצא מדי עבירה עד שתיתן, ואפילו בעל אמו. שוב, אתם זוכרים את ההתערבות של בית דין. עכשיו, זה חידוש של הרייבד ורש"י לגבי קימלי בדרבנן. כלומר, מה אומר הרשב"א על רש"י? רש"י אומר, רש"י חושב שגם בית דין, אמנם הם לא יכולים, יש להם דין קימלי בדרבנן, הם לא יכולים לחייב אותו לשלם את התשלומים, אבל הם אומרים לו, תשלם, תשלם. נשצ'ייך, תשלם. עכשיו, רש"י אומר את זה, הרייבד אומר את זה. למה? כי הם תופסים את הבעל לשלם, כאילו לצאת ידי חובת שמיים, לא כאיזה סטנדרט יותר גבוה, שאז בית דין לא מתערב. אתה רוצה להיות צדיק, תשלם, זה לא קשור אליי. לא. הם, זה תביעה, זה הבעל לשלם בידי שמיים, כן, בדיני שמיים, זו תביעה אמיתית, זו תביעת האמת, רק שלבית דין לא הייתה אפשרות לעשות את זה. כיוון שזו תביעת אמת, אז בית דין אמנם לא יכולים להכריח אותו, אבל בוודאי שיש עניין שהם ידרבנו אותו. לעומת זאת, שיטת התוספות היא לא כזאת. התוספות מקשים, יש להם קושיה, אומרים כך, נגיד לפני כן, כדי להבין את קושיית התוספות, לגבי הגמרא שראינו מקודם, של אם אדם גנב, אז רב אומר, כן, רב אומר, שאפילו אם אדם גנב ממישהו, והוא מחר, טווח ומחר, בשבת וכו', כן, הוא לא חייב להשלים לו, כי הוא קנה את זה בדמים. מה זאת אומרת? החיוב מיטה שלו מאפשר לו לקנות את הדבר הזה. מאפשר לו לקנות את הדבר הזה, כן? כי בגלל דין של קימלי בדרבנן. ואז מסופר על רבא שבאו גזלנים וגזלו לו אילים, כן? אילים של צון. ואז הם באו אליו ואמרו לו, תשמע, עשינו תשובה, אנחנו רוצים להחזיר לך את זה. הוא לא היה מוכן לקבל. למה? כי הוא אמר, על פי רב, יש קימלי בדרבנן. זה לא מגיע לי, זה שלכם. אומרים לו, זה שלך, אומר לו, קימלי בדרבנן, אם נפטרתם מתשלומים על הדבר הזה, כיוון שהם עשו עבירה בשבת, כן? עכשיו, שואלים התוספות על רש"י, ואומרים, רגע, רש"י, אם אתה אומר שהוא צריך לצאת ידי שמיים, אם אתה אומר שהם צריכים לצאת ידי שמיים, אז למה הוא לא קיבל מהם? שואלים התוספות, למה הוא לא קיבל? בסדר, הם לא חויבים להחזיר לו את זה, כי יש קימלי בדרבנן, כי לבית דין אין דרך להוציא את זה ממנו, אבל אם עכשיו כבר הם באים לתת את זה, אז רב צריך להגיד להם, שכוח, אתם יוצאים ידי שמיים. שואלים התוספות, למה הוא לא קיבל מהם את האלים? ומה הם עונים? הם עונים כך, התוספות, תקשיבו, הם עונים, למה הוא לא קיבל מהם? כי נכון שבדיני שמיים הם היו צריכים להחזיר לו, אבל זה מידת חסידות.
כשהם החזירו לו, הם חשבו שהם מחזירים לו מצד הדין, לא מצד מידת חסד. הם לא באו ואמרו לו, תשמע, אנחנו יודעים שאנחנו לא צריכים להחזיר לך, אבל אנחנו רוצים להיות צדיקים ואנחנו מחזירים לך. אם זה מה שהם היו אומרים לו, הוא היה מקבל את זה, אומרים התוספות. אבל מה הם אמרו לו? אנחנו חייבים להחזיר לך. הוא אמר, לא, אתם לא חייבים להחזיר לי. אתם לא חייבים להחזיר לי, למה? כי זה מידת חסידות. וכיוון שזה מידת חסידות, אתם לא חייבים להחזיר. אם אתם רוצים, כן, אבל אתם באים להחזיר לי את זה כתשלומים, אני לא מוכן לקבל את זה כתשלומים. כלומר, במילים אחרות, התוספות לשיטתי, נכון? כי מה התוספות בעצם אומרים? מה זה, אומנם בדין קימלי בדרבא מיניה, אנחנו ראינו את זה מקודם בנזיקין, עכשיו בקימלי בדרבא מיניה. מה אומרים בעצם התוספות? התוספות אומרים, נכון שהוא חייב גם בקימלי בדרבא מיניה לשלם את התשלום בדיני שמיים. נכון, אבל זה מידת חסידות. זה מידת חסידות. כיוון שזה מידת חסידות, אז א' צריך להגיד מה? א' תהיה שאלה גדולה, אז אם ככה, איך זה בכל זאת מחר ואתנד? אם זה רק מידת חסידות, אם הוא נתן לי אמו כדי לצאת ידי שמיים, אבל זה רק מידת חסידות, למה בכל זאת זה אתנד? אבל מצד שני, מה ממילא התוספות יגידו? אם זה מידת חסידות, אז השני יכול לתפוס או לא יכול לתפוס? מה אתם אומרים? לא יכול לתפוס. לפי רש"י זה לא מידת חסידות, לפי רש"י זה עיקר הדין. הבא לצאת ידי שמיים בקימלי בדרבא מיניה ולהחזיר, הוא מחזיר את הדין המקורי, כי יש שם חיוב. אבל לפי התוספות שזה מידת חסידות, לא. ואכן כך מפרשים רבים את דברי התוספות, ואומרים, נקריא לכם סתם שתי דוגמאות. בעל המחנה אפרים כותב, לא הדגל מחנה אפרים, מחנה אפרים כותב, מבואר מדבריהם של התוספות, שכל שאינו מתכוון לצאת ידי שמיים, אפילו תפס שכנגדו, גזל הוא בידו. בשונה מרש"י, מחלוקת רש"י תוספות. בסדר? ואותו דבר גם אומר הקצות. אומר לא מעני תפיסה. עכשיו, מה זה אומר בעצם שלא מעני תפיסה? אז אפשר ממש לראות. נראה לי, כן, שאם אנחנו יכולים בעצם לסיכום בדין קימלי בדרבא מיניה, זה בדיוק שוב אותה השאלה. נכון, יש דין קימלי בדרבא מיניה. אני מסכם את החלק של קימלי בדרבא מיניה. יש דין של קימלי בדרבא מיניה. קימלי בדרבא מיניה פותר את האדם מתשלומים. כי יש את העונש הגדול. אבל אותו אדם, אם הוא רוצה לצאת ידי שמיים, שיש לו פטור מתשלומים בקימלי בדרבא מיניה, ישלם. אבל איך לתפוס את התשלום הזה? כלומר, איך לתפוס את דיני שמיים בקימלי בדרבא מיניה? רש"י תופס את זה כמו המאירי. מה זאת אומרת תופס את זה כמו המאירי? הוא אומר, אני תופס את זה כמימוש של חובת התשלום שלא התאפשרה בגלל פרוצדורה של קימלי בדרבא מיניה, אבל זה מימוש של חובת התשלום. זאת האמת. זאת האמת, דיני שמיים טובים פה את האמת. וכיוון שזאת האמת, אחד, א', הדבר הראשון זה נחשב לגמרי כמחר ואתנן וכל מה שזה אמור להיות. שתיים, הדבר השני, יש בזה תפיסה, כי אם זה אמת אז הוא יכול לתפוס, והוא לא יכול לבוא ולהגיד, רגע, אבל אני פטור. בקימלי בדרבא מיניה, איך אתה תופס לי? אני יכול לתפוס לך, כי אתה חייב בדיני שמיים, ובדיני שמיים זה רציני, זאת אמת, ולכן יכול לתפוס. שלוש, בית דין לפי רש"י יכולים לדחוף אותו לדבר הזה, כי זה דין אמת, אז הם יכולים לדחוף אותו לדבר הזה. לעומת זאת, התוספות אומרים לא, כמו שהם אומרים ביחס לדיני שמיים בין נזיקין, הם אומרים אותו דבר גם לגבי קימלי בדרבא מיניה. נכון, לצאת ידי שמיים זה באמת להחזיר, אני מסכים. אבל הדיני שמיים האלה זה מידת חסידות, זה סטנדרט יותר גבוה, זה כמו הביילי להזדהורי, כן, שלגבי נזיקין, זה לא התביעה הסטנדרטית. בתביעה הסטנדרטית, במציאות הסטנדרטית, אתה פטור, אתה פטור, כן, קימלי בדרבא מיניה פטר אותך, לך הביתה, הכל בסדר. היי, אתה רוצה להיות צדיק ולהגיד, למרות שבית דין פטרו אותי, אני משלם, בסדר, תשלם, אבל זאת מידת חסידות. נפקא מינה, אין תפיסה בזה. נפקא מינה, בית דין לא יכולים להתערב בדבר הזה, כי זה לגמרי בדיני שמיים, זה מידת חסידות. אז המחלוקת הזאת הולכת גם לכאן. אני רק העיר שהמהרש"ל מבקש לחלק בין קימלי בדרבא מיניה לבין נזיקין, אבל בדיוק את אותו החילוק שאנחנו רוצים לומר גם בקימלי בדרבא מיניה וגם בנזיקין, שהוא קיים בשניהם, הוא רוצה לחלק ולהגיד הוא כזה, הוא כזה. הוא רוצה להגיד שקימלי בדרבא מיניה, כולי עלמא יסכימו שמדובר בחיוב שאיננו מתבטל, שהחיוב נשאר. לעומת זאת בנזיקין, כולי עלמא יסכימו שדיני שמיים
זה משהו שהוא גבוה יותר, כן? אבל זה לא עומד במבחן המציאות, כי אנחנו רואים שהמחלוקת הזאת קיימת בשני הצדדים. אני רוצה עוד קצת ככה ללכת רגע להלכות טוען ונטען. זה תחום שלישי שלא טיפלנו בו. כלומר, ראינו את הרוצה לצאת של דיני שמיים, חייב לדיני שמיים בנזיקין, ראינו חייב לצאת בדיני שמיים בקימלי ודרבה מיני, עכשיו נראה מרחב שלישי שבו מופיע דיני שמיים, וזה הלכות טוען וניתן. הבאתי לכם בעיקר מהשולחן ערוך כדי שזה ילך מהר ולא מהגמורס, אבל בואו נראה את זה במהירות, כן? אז יש לנו מקרה אחד של בריא ושמה. אדם בא ואומר, אלוויתי אותך, כן? אפשר לראות את זה בשולחן ערוך, חושם משפט סימן עיני בדף המקורות בסוף. מנה לי בידך שלוויתיך או שהפקעתי בידך, ואלה אומר, איני יודע אם הלוויתני, או אם הפקעת בידי, שווה שבועת הסת, שאינו יודע ופטור. כלומר, יש פה מקרה של בריא ושמה. אחד אומר, אתה חייב לי כסף, השני אומר, לא יודע אם החזרתי לך או לא. או שהוא אומר, לא יודע אם הלווית אותי או אם הפקדת בידי, לא אומר אם החזרתי לך, אומר, לא יודע אם הלווית או הפקדת בידי. הוא אומר בריא, הוא אומר שמה, אם הוא נשבע, אז הוא פטור, אבל מוסיף השולחן ערוך, ואם בא לצאת ידי שמיים, ישלם. בסדר? זאת אומרת, נכון, למה? כי הראשון טוען טענת בריא, אתה טוען טענת שמה, אז נכון, אתה יכול להישבע ולצאת, אבל הוא בטוח שלא, שהוא הלווה לך, ואתה לא בטוח, אז אם אתה רוצה לצאת ידי שמיים, אז תשלם לו. מקרה ראשון. מקרה שני, אחד אומר, איני יודע אם החזרתי, בלא תביעה. לא תבע הוא אדם. אומר השולחן ערוך, אלא מעצמו אמר לחברו, הלוויתני או הפקעת אצלי, או גזלתיך ואיני יודע אם החזרתי לך, פטור. ואם בא לצאת ידי שמיים, חייב לשלם. זאת אומרת, הוא בא למישהו ואומר לו, תקשיב, אני יודע שהלוויתי לך, אבל אני לא בטוח אם החזרתי או לא החזרתי. אז במקרה הזה, הוא פטור. למה הוא פטור? כי הוא יזם בכלל את הפנייה. אבל אם הוא רוצה לצאת ידי שמיים, שיש עליהם. מקרה שלישי. לבא משניים, אחד מנה ואחד 200. באתי לשני אנשים, אחד לקחתי 100 ואחד לקחתי 200, במלווה על פה, כן, במלווה בכתב זה משהו אחר, אבל במלווה על פה, אם בא לצאת ידי שמיים, צריך לתת לשני 200. למה? כי לא הגיוני שהוא ייתן לשני 200 מצד הדין, כי רק לאחד מהם הוא נתן 200, והם לא יודעים והוא לא יודע. אבל אם הוא רוצה לצאת ידי שמיים, ישלם את 200. לעומת זאת, לבא מאחד מהם, נגיד אני בא עכשיו לשניים, כן? ואני אומר, לביתי מאחד מכם, אבל לא יודע ממי. במקרה הזה, השח מדייק מסתימת השולחן ערוך שאין לחייב. ונשאלת השאלה, אבל יש כאלה שאומרים שכן, יש חלק. מדוע במלווה בשניים מחייבים אותו לחומרה בדיני שמיים, וכשלווה מאחד מהם לא? אז השח הציע לחלק לגבי חובת האחריות. כשיש שניים, אז ברור ש... הוא צריך לזכור, כן? ולכן טובים אותו בדיני שמיים, אבל כשיש רק אחד, לא משנה, לא משנה כרגע הפרטים, לא נדרשת ממנו חובת אחריות. זאת אומרת, בלי, גם אם לא עד הסוף הבנו את הסבורה, הרעיון הוא אומר, במקרה שבו יש תביעת אחריות מהאדם, אז בדיני שמיים מחייבים אותו, אבל במקרה שאין תביעת אחריות מהבן אדם, אז גם בדיני שמיים לא מחייבים אותו. אבל מי שאומר שכן מחייבים אותו, גם במקרה השני, אז צריך לומר אחד משניים, או שהוא סובר שגם שם יש אחריות, או שהוא יגיד שהגורם המחייב לא קשור בכלל לאחריות. יש עוד מקרה כזה שעולה השאלה. מה קורה כששניהם מסופקים? גם הלווה וגם המלווה. יש שניים ואומרים, אנחנו לא יודעים, יש המחלוקת ראשונים, כן? אחרת השחי על פי הירושלמי, שאין חובה לצאת ידי שמיים. ושוב אפשר להסביר למה אין חובה לצאת ידי שמיים, כי אולי כששניהם מסופקים ולא יודעים, גם המלווה, גם הלווה, אז אי אפשר לבוא בטענות ללווה ולהגיד למה אתה לא יודע. הנה, גם המלווה לא יודע, כיוון ששניהם לא יודעים, אז אי אפשר לחייב אותם בדיני שמיים. לעומת זאת, מי שאומר שבכל זאת אפשר לחייב את הלווה בדיני שמיים, מה הוא יגיד? אז או שהוא יגיד, עדיין יש לך אחריות, או שהוא יגיד, בכלל הגורם המחייב, הוא לא אחריות. מה יוצא מפה? אני רוצה להגיד עכשיו משהו על הבא לצאת ידי שמיים בדיני טוען ונטען. יש פה שתי אפשרויות. ועוד פעם, אני חושב שזה קשור לאותה השאלה שראינו לפני כן לאורך כל הדרך. מה זה בעצם לבוא ולהגיד, יש אפשרות להגיד, למה טובים ממך לשלם? כי זה אחריות. זאת אומרת, אתה צריך לקחת אחריות. ולכן בדיני שמיים תיקח את האחריות על הדבר הזה.
אבל יש אפשרות אחרת. אפשרות אחרת להגיד למה תובעים ממנו לשלם במקרה שיש 1-100 ו-1-200. ואני עכשיו בא ואני אומר לך, אם אתה רוצה לדעת ידי שמיים, תשלם לשניהם 200. כי מה האופציה השנייה? שכיוון שיש פה מצב של ספק, כמה אני אשלם לכל אחד? 100. אבל אם שילמתי לכל אחד 100, זה המציאות, נכון, אין לי ברירה, כי יש פה ספק, ואין לי אחריות על זה, כי שנינו לא זוכרים, גם המלווים וגם הלווים. אז למה בכל זאת, בדיני שמיים, לפחות לפי חלק מהדעות, דורשים מהאדם לשלם 200? מה התשובה? נו תגידו, למה בדיני שמיים יהיו חייבים לשלם 200, שהוא ישלם 200 משניהם, שהוא יוצא מפסיד? למה? כי מה אומר פה דיני שמיים? אומר פה, תקשיב, בסוף, נכון, יש פה איזו סיטואציה, איזו קונסטלציה שנוצרה, שאתה לא יכול לשלם לזה שמגיע לו 200 את ה-200 שלו. אז אתה משלם לשניהם 100, אבל אתה הולך לישון בלילה. ובסוף, מה אתה יודע? שיש בידך 100 שהם לא שלך. שיש בידך 100 שהם לא שלך, בסוף זה מה שאתה יודע. ולכן, אם אתה רוצה לצאת בדיני שמיים, תשלם לשניהם 200. זאת אומרת, מה עושה פה בעצם הדרישה הזאת לשלם בדיני... זה פה בעצם יש פה איזו אמירה שאומרת, אם אתה רוצה באמת להיות נקי, בסוף יצא פה משהו במציאות שהוא לא אמיתי. יש בן אדם שלקחת לו 200 ושילמת לו 100. אז תחזיר לו את ה-200. אז הפסדת עוד 100 בגלל זה כי שילמת לשניהם? בסדר, אבל אתה... בסוף יש פה חתירה לאמת, יש פה חתירה לצדק, יש משהו לא צודק. תגידו, אבל גם יש משהו לא צודק, ברור שקיבל עכשיו 200 ממני. יש הבדל בין להגיד שנתתי למישהו 100 במתנה, לבין להגיד שלוויתי ממישהו 200, אבל החזרתי לו רק 100. זו בעיה הרבה יותר חמורה. ולכן הבא לצאת ידי שמיים חייב לעשות את הדבר הזה. עכשיו, מה הדבר, עכשיו, האם אנחנו יכולים לקשר, וזה המהלך האחרון ובזה אנחנו נסיים, האם אנחנו יכולים לקשר את טוען וניתן ואת התפיסה של הבא לצאת ידי שמיים שם למקרה של נזיקין? האם זה אותו דבר? האם זה שייך לאותו מרחב? אז כאן צריך להגיד שיש שתי שיטות. מה שהזכרתי לרב תמיר בהתחלה, יש את השיטה של רב שמעון שקופ ויש את רב אושר וייס שאומר הפוך. ומה אומר רב שמעון שקופ? רב שמעון שקופ אומר, לא, זה לא אותו דבר. קודם כל נגיד לפני כן, שרב אושר וייס עומד על הבחנה מאוד מאוד יפה, והוא אומר, כל הפעמים בהלכות טוען וניתן, בגמורה, שיש דין כזה, כתוב על לשון זה, הבא, רגע, איפה זה? אם אני אראה לך הלשון. הלשון הוא, ואם בא לצאת ידי שמיים. אם בא לצאת ידי שמיים. בכל הלכות טוען וניתן, אם בא לצאת ידי שמיים. לעומת זאת, כל המקומות בנזיקין, בגרמה, שכתוב ידי שמיים, מה כתוב? חייב בדיני שמיים. והוא אומר, זה אומר דורשן, אם בהלכות טוען וניתן כתוב, אם בא לצאת ידי שמיים, ובהלכות נזיקין כתוב, חייב בדיני שמיים, זה אומר שיש סטטוס אחר לכל אחד מהדיני שמיים האלה, בין הלכות טוען וניתן לבין הלכות נזיקין. ופה, כדי להבין את ההבדל ביניהם, יש סברה של רב שמעון שקופ ויש סברה של רב אושר וייס שהיא הפוכה מרב שמעון שקופ. ומה אומר רב שמעון שקופ? רב שמעון שקופ אומר, מה זה הבא לצאת בידי שמיים, כן? חייב בדיני שמיים. מה ההבדל, מה זה הבא לצאת בידי שמיים? הוא אומר, כיוון שמדובר בהלכות טוען, בדיוק כמו שטען הרב תמיר בהתחלה, כיוון שמדובר בהלכות טוען וניתן, בהלכות טוען וניתן, יש מצב של ספק, אבל יש אמת, רק יש בעיה, שאנחנו לא יכולים לחשוף את האמת הזאת. בסדר? ברור שאם הלוויתי לשניים, 1-200 ואחד מנה, ברור לכולי עלמא שהלוויתי ל-1-200 ולאחד מנה, רק שיש לנו בעיה להוכיח למי. ואז אומר רב שמעון שקופ, הבא לצאת ידי שמיים, מה זה לצאת ידי שמיים? בעצם ידי שמיים מאפשרים להתגבר על הבעיה המשפטית שאי אפשר לחתור אל האמת, והם מאפשרים לך לקיים דין אמת. למה? כי אם נתת לשניהם 200,
ברור שמי שצריך לקבל 200 קיבל את ה-200 שלו. עשית דין אמת. לעומת זאת, הוא אומר, לא כן לגבי דיני נזיקין. בדיני נזיקין זה לא חשיפה של אמת. בדיני נזיקין, ההבחנה בין דיני אדם לדיני שמיים זה לא בין שקר לאמת, או בין אמת חלקית לבין אמת, אלא זה הבחנה בין שתי רמות. כמו מי, אומר רב שמעון שקופ, כמו כשיטת מי, המאירי או התוספות? התוספות, נכון? ככה מציע רב שמעון שקופ. אומרת, רב שמעון שקופ מציע שזאת ההבחנה בין טוען וניתן לבין נזיקין. הוא אומר, בטוען וניתן צריך לברר שם איזה אמת. יש שם בעיה, יש שם איזה נתון לו, והבא לצאת ידי שמיים, הוא עושה פעולה אקטיבית שמטרתה לחשוף את האמת, אומר רב שמעון שקופ. אבל בנזיקין אין פה שום אמת שצריך לחשוף אותה. פשוט יש פה אמירה שאומרת, תקשיב, המעשה הזה ברמת סטנדרט אחת, בדיני אדם, אתה פטור בה, ברמת סטנדרט יותר גבוהה בדיני שמיים, אתה חייב, זאת לא אמת. זאת הצעה לסטנדרט יותר גבוה, ככה הוא מציע. במידה רבה, רב אושר וייס מבקש לומר, בדיוק אבל הפוך. והוא אומר, במקרה של הבא לצאת ידי שמיים, במקרה של טוען וניתן, מה אומרים לבן אדם? אומרים לבן אדם, תקשיב, אתה לא חייב, כי יש פה ספק. אבל אם אתה רוצה להיות צדיק, כלומר, אם אתה רוצה לפעול בסטנדרט יותר גבוה ממה שמצופה מבני אדם, יאללה, תפסיד 100 שקל ותיתן לשניהם 200. זה לא חשיפה של האמת. זאת לא אמת. אדם, זה לא אמיתי, כי הוא לבא מאחד 100 ומאחד 200. זה לא אמת, זה יותר גבוה, זה סטנדרט יותר גבוה שנדרש. בסדר? זה בטוען וניתן. לעומת זאת, בנזיקין, מה הוא אומר? מה זה היה בדיני שמיים בנזיקין? הוא אומר, ברור שהזקת, רק אין דרך לחייב אותך, כי זה היה בגרמה. ודיני שמיים מאפשרים לך להוציא את האמת. כלומר, הוא אומר רב אושר וייס, שנזיקין זה כשיטת מי? המאירי. נכון? הוא אומר את זה כשיטת המאירי, שאמרנו שזה ברור האמת. אז אנחנו רואים שממש כל אחד מהם כאילו תופס את טוען וניתן ככה. ומה אנחנו, מה אני הקטן רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שגם בנזיקין, ואני חושב שגם בטוען וניתן וגם בקימלי בדרבה מיני, אפשר להסתכל על הדיני שמיים, או באופן הזה, זה מה שניסיתי להוכיח. אפשר להסתכל או באופן הזה או באופן הזה. אצלנו בדיני נזיקין, זה המחלוקת בין המאירי לבין התוספות. המאירי מסתכל בדיני שמיים כחשיפת האמת, והתוספות מסתכל כיצירת סטנדרט יותר גבוה של דרישה. בדין קימלי בדרבה מיני, לצאת ידי שמיים ולשלם את הפטור. ראינו שוב שזה מחלוקת בין רשי לבין תוספות. רשי אומר שזו דרישה של לחשוף את האמת, כן? כי אתה חייב עדיין לשלם. בסדר, פרוצדורה הלכתית חוסכת ממך את זה, אבל אתה חייב לעשות. לעומת זאת התוספות אומרים, זאת מידת חסידות כשיטתם. אני רוצה להגיד שגם בטוען וניתן אפשר להגיד את שתי האפשרויות האלה, וראינו אלה המחלוקות. זאת אומרת, מי שאומר שאפשר להגיד כבר בהבדל בין רב שמעון שקופ לברני בושר וייס, אפשר להגיד שיש פה חשיפה של אמת, כי בסוף האמת היא שאתה חייב לאחד מהם 200 שלם, ויש פה אפשרות אחרת להגיד, לא, זאת מידת חסידות גבוהה יותר, כי אתה לא חייב לשניהם 200, ובכל זאת אתה נתן לשניהם 200 כדי לצאת ידי חובה של כל הדעות. עד כאן.